מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים. כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום כמו בכל יום שישי, חדשות הגיימינג. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם מפרגנים, סאב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה בואו נתחיל. נתחיל ממה ששיחקתי השבוע. השבוע שיחקתי בבטא של Age of Empires 4. מה אני יכול להגיד לכם מהרשמים הראשונים שלי? הבטא מאוד מזכירה את Age של פעם, 1 ו-2. הרבה פחות את השלישי, שלדעתי גם הרבה פחות מוצלח. זה טוב, אבל גם יש הרגשה שאין המון שיפורים במכניקות, והמשחק די דומה לקודמיו בקטע מוגזם. בכל מקרה אני מאוד נהניתי, כי אני אוהב את הז'אנר. בואו נחכה ונראה מה יהיה עם המשחק המלא כשיצא הקמפיין שלו וכל הדברים הנוספים. בנוסף, התחלתי לשחק נארקה בלייד פוינט. כרגע המשחק נראה ממש אחלה. לאחר ששיחקתי באלפה טסטינג והיו המון בעיות, הפעם יש הרבה פחות ונראה שהם באמת מתקנים אותו, ולאט לאט עדיין יש איזה עניין עם השרתים שהם לא משהו, ויש סוג של לאג ודילי בהרבה דברים. נכון להיום אני גם מנסה את משחק ה-MMO של פיינל פנטזי, בינתיים לא ממש מרשים או כל דבר כזה לא ממש מדבר אליי. אני מנסה כי חייב לנסות כדי להגיד לעצמי ניסיתי, לא אהבתי. וכמובן המשכנו את God of War המושלם בלייב במוצא שנה, נמשיך אותו מאיפה שעצרנו. אני גם עובד על הביקורת של Life is Strange ו-Deathloop, שאני חייב להגיד ש-Deathloop ממש ממש מפתיע אותי. טוב, מספיק לחפור, חדשות הגיימינג מתחילים. מכירים את המשחק דרייבר? יופי, גם אני לא, אבל מסתבר שיוביסופט עושים עליו סדרה של לייב אקשן. מעניין איך זה יהיה, בינתיים לא היה שום לייב אקשן מרשים כל כך שזה שווה להשקיע את הכסף. מסתבר שידוע כבר מה יהיה ב-Call of Duty ב-2023. המשחק יהיה חצי עתידני ובפיתוחה של טרייארק. אתם מבינים שכאילו המשחק של 2021 לא יצא עדיין, וכבר יודעים איזה משחק יצא עוד שנתיים. שבשנה הבאה יש עוד משחק כמובן. אני לא יודע אם זה כי יש להם סטודיו עם ענקיים, או זה כי הם פשוט זורקים סקינים כל פעם וקוראים לזה משחק חדש ששוקל מיליארד ג'יגה. נמאס לי מזה כבר באמת. שיהפוך לאיזה משחק חינם עם עדכון שנתי של 20-30 דולר כזה, באמת שזה עדיף, זה כבר נהיה מביך, וכל Call of Duty מבחינתי הוא סתם עוד משחק ממוחזר שאין לו שום טעם. Ghost of Tsushima ביולי היה ב-110 המשחקים הכי נמכרים בארצות הברית, אבל באוגוסט, בזכות הדירקטורס קאט, הוא שובר סים ומגיע לרשימה של המשחקים הכי נמכרים ברמה שהוא היה שני למשחק מדן NFL, שנחשב לאחד המשחקים הכי נמכרים אי פעם בארצות הברית. זה מדהים איך משחק שרק הגיע לעולם האקסקלוסיבים יחסית לפני שנה, שנה ומשהו, כבר מוצא את עצמו במקומות כאלה מטורפים. אני אמרתי לכם, Ghost of Tsushima מבחינתי זאת הפתעת השנה, וזה פשוט תענוג לראות דברים כאלה. Activision Blizzard העסיקו עובד לשעבר של דיסני כדי שיסתכל ויבנה מחדש את מחלקת משאבי האנוש שלהם ויחזיר את האמון של העובדים בחברה. שמעו, כואב הלב על מה שקורה שם לעובדים. חלק מהעובדים מגישים תביעה על איומים שהם קיבלו מהחברה כדי שהם לא ידברו על מה שקורה שם. הזוי ביותר, זה ממש מקור הרוע. מקווה שזה ייפסק ובליזארד ואקטיביז'ן יקבלו בראש חזק מאוד. לאחר שבאירופה הייתה הורדת מחירים לגבי הסוויץ' החדש, באמריקה המחיר נשאר אותו דבר, אבל אם אתם מסתכלים על זה, אז 300 יורו זה יותר מ-300 דולר, ככה שאני לא מבין למה האמריקאים מתלוננים. אני יכול להבין ש-300 דולר למכשיר חדש שהוא בתכלס ישן ואין בו שום דבר חדש, זה מציק. אבל מעבר לזה, אם אתם לא רוצים, אל תקנו. לאישית זה נראה כמו בזבוז ענק של כסף. ואם כבר מדברים על הסוויץ', נשמע לי יותר מוצלח זה הסטים דק שיש עליו עדכון. המפתחים של הסטים דק אומרים שהם נמצאים בשלב האחרון של הפיתוח, והם כבר מתחילים לשלוח ערכות מפתחים ליוצרי משחקים כדי שיתחילו להתאים את המשחקים למוצר. אני מאוד מתרגש מהמוצר הזה. אני חושב שזאת תהיה הקנייה הבאה שלי בכל מה שנוגע בקונסולות. עדכון של דוקב לצ'ורי. מסתבר שמה שראינו בטריילר של המשחק זה פחות מ-10% מהעולם הפתוח של המשחק. זה נשמע לי מטורף. יותר מזה, חשוב ממש למפתחים לחזור שוב ושוב על הנושא הזה, שזה שהמשחק כבר לא MMO, זה לא באמת משנה, כי המשחק ירגיש כמו אחד כזה. בנוסף, הקרבות בדוקב הולכים להיות ממש מעניינים, והמפלצות הנקראות דוקבי הם לא סתם קרבות, ויש יותר מזה בתוכן. כנראה הלור של המשחק הוא הרבה יותר מורכב ממה שחשבנו. בקיצור, אני ממשיך לעדכן ואתם ממשיכים להתעדכן.
סגה הכריזו על משחק RPG חדש למובייל עם סיפור לא ליניארי. נשמע מעניין ממש, אני לא משחק במובייל, אבל יש מצב שאם זה יהיה טוב, אז למה לא? THQ הכריזו על המשחק Outcast 2. אני לא הכרתי את הראשון, אבל נשמע מעניין, נעדכן. וגם הכריזו על איזה משחק חדש של בובספוג. אני חושב שאני קצת עברתי את השלב שאני אוהב בובספוג, וגם ניסיתי את המשחקים הקודמים ולא כזה התחברתי, אבל בכל מקרה, הנה הטריילר, זה המשחק, ונראה מעניין, אבל שוב, זה לא בשבילי. המשחק FIFA 2022 יצא וכל העולם משתגע, אני עדיין לא יודע למה, כי המשחק הזה הוא כנראה שחזור של המשחק הקודם, אבל שוב, אני אתן לו את הניסיון שלו, אני אעשה עליו את הביקורת שלו, ואני אעדכן אתכם. בכל מקרה, הוא יצא, ואם אתם אוהבים FIFA, אז לכו לקנות. ועדכון אחרון, המשחק Alan Wake יכול להיות יגיע לקונסולת הסוויץ שלכם. שמעו, זה מעניין, כי זה משחק מצוין ולדעתי כמה שיותר אנשים יחשפו אליו, כך העולם יהיה טוב יותר. בכל מקרה, אני אשחק אותו לדעתי על הפלייסטיישן 5 שלי. וזהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג לשבוע, מקווה שנהנתם טיל. אני מחר אמשיך את God of War ביחד איתכם ויהיה כיף. מעבר לזה, אני עובד על הביקורות שלי ל-Life is Strange ו-Deathloop. מקווה שאסיים עם זה כמה שיותר מהר, יש גם את הוולוג אלג ולוג, סרטון שלי מחול בקיצור. אבל אני עובד על כמה דברים במקביל ובגלל זה הכל מתעכב. שבוע הבא יהיו יותר לייבים. יש לכם משהו מיוחד שהייתם רוצים לראות בלייב? תכתבו לי בתגובות. אבל לפני שאתם הולכים להתפרע בתגובות על כמה שהסרטון מושלם וכמה שאתם תהנים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם מפרגנים, סאב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה ניפגש במוצאי שבת, נשחק עוד אופור, כי אנחנו מכורים טיל.